בוא נראה שאלה במעגל, הגדרת מעגל, שאלה ראשונית במעגל, היא משמשת, עוד רגע, משמשת גם את 4 יחידות, גם 5 יחידות, אז בואו נראה את השאלה הזו. שאלה מהספר של בני גורן, ספר הזה. במעגל, בואו ניקח רגע, במעגל שמרכזו, או זה מרכז המעגל, AB הוא קוטר. טוב, מן הסתם גם לא צריך לציין ש-AB הוא קוטר, כי כל מטר העובר דרך מרכז המעגל הוא קוטר. אבל אנחנו בהתחלה של החומר ולכן מציינים את זה. CD הוא מטר שהמשכם נחתכים בנקודה E. טוב, זה תיאור של הסרטוט. צריך להוכיח, בואו נראה מה, ש-CE קטן מ-AE. טוב, בשאלות האלה של תחילת המעגל, אנחנו נעזרים בכל מיני דברים, בעיקר בבניית רדיוסים, כי כרגע אין לנו מספיק חומר, עוד לא למדנו מספיק משפטים על מעגל, אז אין לנו תוכן. עכשיו, כשאני רואה אי שוויונים בגיאומטריה, אני ישר נזכר בשני משפטים. תמיד שתראו אי שוויונים, תזכרו בשני משפטים. משפט אחד אומר, סכום שתי צלעות במשולש גדול מן הצלע השלישית. הצלע הזו ועוד הצלע הזו גדולה מהצלע הזו. הצלע זו ועוד זו גדולה מזו. וזו ועוד זו גדולה מזו. זה משפט אחד, תזכרו בו, מי שלא זוכר אותו. ומשפט שני שאומר מול הזווית הגדולה במשולש נמצא את הצלע הגדולה. אם זו הזווית הקטנה במשולש או זווית הקטנה וזו הזווית הגדולה, אז מול הגדולה תהיה הצלע הגדולה, אז אני יודע שהצלע הזו היא הגדולה יותר. בסדר? אז שני המשפטים, תמיד כשיש אי שוויונים, שני המשפטים האלה צריכים לצוץ. ועכשיו נראה. אני שובר את הראש ואני אומר, רגע, אם אני מסתמך על הדבר הזה, CE ו-AE, אני צריך איזה משולש שמכיל אותם. אז לכאורה המשולש הוא AEC, אבל לא אשלים אותו. בואו אני אגש אתכם ישר לפתרון. אני אעביר קו עזר, CO. CO בעצם הוא רדיוס במעגל. שימו לב, הוא רדיוס, כן? מקצה המעגל עד המרכז. זה רדיוס. בואו נתבונן במשולש COE. ונראה מה אמרנו. אמרנו שסכום שתי צלעות במשולש גדול מן הצלע השלישית. כלומר, CO ועוד OE גדול, סכום שתי צלעות, גדול מהצלע השלישית, גדול מ-CE. צלע הזו ועוד הצלע הזו, סכום שלהם גדול מ-CE, מהצלע השלישית. CO זה רדיוס במעגל, וגם AO זה רדיוס במעגל. אז במקום CO אני יכול לרשום AO. AO במקום CO, AO. ועוד OE גדול מ-CE. בואו נתבנן בסרטוט, AO ועוד OE. AO ועוד OE זה בעצם AE. אז במקום כל הזה ועוד זה, חיבור של הקטעים, זה בעצם נותן לי AE גדול, אני משאיר את הסימן, גדול מ-CE. וזו ההוכחה שביקשו. AE גדול מ-CE או CE קטן מ-AE. בסדר, זה סעיף א', בואו נעבור לסעיף ב'. בסעיף ב', מה רוצים שנוכיח? BE קטן מ-DE. BE, בואו נמחק פה, BE קטן מ-DE. אז בואו נתבונן רגע, נראה מה זה BE קטן מ-DE. BE קטן מ-DE. גם פה אני אעשה את אותו דבר, ועוד פעם, אני אעביר קו 10, עזר, DO. וגם DO זה רדיוס במעגל. אוקיי, בואו נעשה, מי אנחנו רוצים? BE ו-DE. DE ו-BE. אז אני יודע ש... DO... מה רצו את DE? DO ועוד DE גדול, סכום שתי הצלעות, גדול מהצלע השלישית, גדול מ-OE. DE יש לי פה, בואו נראה, אבל מצד שני יש לי OE במקום BE. את OE אני מפרק.
את זה אני משאיר, את האגף הזה, DO ועוד DE. את הקטעים האלה משאיר, גדול. סכום שתי צלעות, גדול מהצלע השלישית, OE. את OE הפעם אני מפרק. במקום לכתוב OE, אני רושם OB ועוד PE. OB ועוד BE. פירקתי את הקטע של OE. עכשיו בואו נסתכל רגע, DO, מה זה? זה רדיוס. בואו נרשום R, נסמן אותו ב-R. ו-DE גדול מ-OB. מי זה OB? OB, גם מפה עד קצה המעגל, גם זה רדיוס. ועוד BE. בעצם שימו לב מה קיבלנו, קיבלנו R בשני האגפים. אז אפשר להחזיר מהאי שוויון הזה את R, נעשה מינוס R והוא מתבטל. מה נשאר לנו? אגף ימין, שמאל, DE. גדול מ-BE. וזה, אני חושב, מה שביקשו, DE גדול מ-BE. זה הכל. אז צריך פה בניית עזר, וצריך לזכור שבסך הכל זה תחילת חומר, אין לנו מספיק כלים להתמודד עם השאלות האלה. כלומר, אין לנו מספיק משפטים, אז אנחנו עושים בניית עזר, משתמשים ברדיוסים, שולשים שווי שוקיים וכו'. זה הכל. זה ההסבר לשאלה הזו. ביי להתראות.